יורם, אתה נראה טוב, הגעת לגבורות, תמשיך להיראות ככה, מלא מרץ, מתרוצץ, ונתראה ב-90. רוצה לברך אותך, יורם, אותך ואת שוש, לאריכות ימים וליהנות מהחיים, ואני יודע שאתם גם יודעים ליהנות. אז כל טוב ועד 120. אני מאוד מאוד רוצה להודות לך על הכל, לאחל לך שלא תשתנה, שתמשיך לרוץ, שתמשיך ללכת בקצב שאתה רץ, ובעיקר בריאות ואושר. יורם, אתה היום בן 80, ואני בן גילך, וקשה לי להבין שעברו 50 שנה, יותר מ-50 שנה מאז שנפגשנו לראשונה. היו לך שנים טובות, ואני מאחל לך עוד שנים רבות, לך ולמשפחה, עוד שנים רבות, מאושרות וטובות. יהיה לך הרבה בריאות, יורם, והמשך עם שוש, כפי שאתם. כל הכבוד. מזל טוב. אני מאחל לך, יורם, שעכשיו שאתה הגעת לגיל 80, שקודם כל, תציב לעצמך את היעד הבא בגיל 100. לקבוע לעצמך משימה שתחיה אותך ותשמור אותך צעיר ותשמור אותך פעיל וערני, ו-80 כיום זה כמו 60 של פעם. אז אני מציע לך, יורם, לא להרים את הדגל הלבן, להמשיך בקצב, ואני כל הזמן אסתכל עליך במרחק של 9 שנים, ואגיד לעצמי, אם יורם יכל להגיע לגיל 100, גם אני יכול להגיע לגיל 90. ועל זה אני מוכן לחתום עכשיו. יורם ידידי, אני מקווה יחד איתך שנוכל ליהנות מהשנים שנשארו לנו כדי לטובת המשפחות שלנו, לטובת החברים שלנו, לטובת כולנו. יורם יקירי, כבכל שנה גם השנה, אנחנו נחגוג יום הולדת באותו יום, נחליף קידומת, מבקשת לאחל לך כל טוב, בריאות, הצלחה, ושתמשיך להיות מי שאתה. יורם בן 80, לא ייתכן. אני מכירה אותו משנת 67, צריך להראות תעודת לידה. מזל טוב, יורם. יורם, מיטב האיחולים ליום הולדתך. הרבה חוויות עברנו ביחד, עוד נעבור הרבה יותר. מאחלים לך, שושי וכרמל, אוהבים אותך. ביי ביי. יורם, איזה כיף שאני כאן נמצאת בשבילך ליום הולדתך, ורוצה לאחל לך בשמי ובשם דן הרבה שנים יפות וטובות כפי שהיו עד כה ויותר. נשיקות. טוב, בפעם האחרונה שבאת לכאן לפני כמה חודשים, יצאנו משדה התעופה עם המזוודות. אני סחבתי מזוודה, אתה סחבת מזוודה. באנו לאוטו להמיס את המזוודות. לא יכולתי להרים את המזוודה, לא יכולתי להמיס אותה. אתה לקחת את המזוודה, העפת אותה לתוך האוטו, כי היא לא שקלה בכלל. כשנסענו העירה לראות הצגה, אגב, אתה מוכרח להפסיק עם זה, יורם, משום שאתה הולך ואני רץ אחריך, אני פשוט מנסה להשיג אותך, להיות יחד איתך בקו אחד, אתה מוכרח להפסיק עם זה. אז כשאני חושב עליך, יורם, מה מאפיין אותך? אתה פקד של אנרגיה. אם אפשר לעשות משהו היום, למה לעשות אותו מחר? זה עם העשיות שלך, זה מאפיין אותך לכל אורך הדרך. כששיפצת את הבית, התוכנית הייתה שזה יארוך כמה וכמה חודשים, עשית את זה כמעט בחצי זמן. אז זה אתה, יורם. עכשיו,
כשאני מסתכל אחורה, אני למעשה לא זוכר את עצמי בלי יורם. יורם היה תמיד שם, כילד. זה או שברמת אביב אנחנו מסתכלים מהמרפסת של המטבח, מחכים לראות את ה-BMW 700 שלך הקטנה מגיעה לאסוף את אחותי. או שאתה מביא לי מאחד הטיולים שלך באירופה אולר שוויצרי. או שאתה מלמד אותי לנסוע לרכב על וספה. אז והזיכרונות שלפני זה הם לא די מטושטשים. דבר אחר היום זה אני כל כך יכול לסמוך עליך. אתה עזרת לי כשהייתי צריך עזרה. מצחיק להיות איתך. ואתה פשוט חלק מהחיים. שלום לך, תחיה עד 120, אם אתה רוצה. אני לא יודעת, לא כל אחד רוצה לחיות עד 120. אבל אנחנו מאוד אוהבים אותך, מאחלים לך בריאות ואושר ואהבה. הכי חשוב אהבה. נכון, מוני? יורם יקירי שלי, אני אוהב אותך מאוד, ואתה תמיד היית דוגמה לי. כשהיינו צעירים יותר, היית מאכיל את הילדים שלך בבוקר עם עגבנייה ומלפפון, והיית מבשל להם חביתה, וכשאני ניסיתי לעשות את זה עם הילדים שלי, הם זרקו את האוכל כי לא אהבו לאכול את זה. אז מה אני אגיד לך, יורם? למרות שאני זקן ממך, בהרבה זמן, ב-17 יום בדיוק, אני אף פעם לא אגיע לדרגה שאתה הגעת. ודרך אגב, אני כבר חגגתי את ה-80 שלי, לפני חודש או משהו. מזל טוב, אמרת לי לא לומר לאף אחד. נכון, אבל להם זה משהו אחר, וליורם זה משהו אחר, ולשושנה גם כן. הרבה נשיקות, שוש. להתראות. מזל טוב וברכות שהגעת לגיל הזה, שהוא לא גיל הכי מבוגר, עוד ארוכה הדרך שעומד בפניך, ודאי עוד עשה הרבה דברים, אבל בכל מקרה מזל טוב וברכות ליום ההולדת.